איפה הם אותם ימים כשהיינו ילדים? איפה הם אותם ימים בהם אני עדיין מאמין שיהיה טוב ושהיה? אולי בסוף נגיע לקצה, שם אפשר שננסה להגיע לרקיע שיניה. אותי כדי להביע יום אחד אקח שירה שתמלא בי שאלה. אני יודע ממה שטוב שיהיה לי מקום. שאחפש לי לבדי את כל מה שאני